ערב טוב לכל הבנות, לכל הנשים שבשבוע האחרון של החופשה יוצאים מהבית. איזו מסירות נפש, זה לא פשוט ולא מובן מאליו. זה לא פשוט, אנחנו ברוכות לכאן הרבנים. אז זה גם גישה יפה שבאים לתת לנפש כדי לחזור לילדים עם יותר כוחות, עם יותר שמחה, כדי לחזור לעבודה, לחיים, לכל מה שאנחנו צריכים לעשות. בשביל זה אנחנו מתכנסות פה, כדי ללמוד ביחד, כדי לשמוע אחת את השנייה ביחד. ותורת החסידות היא בדיוק המקום הזה שנותן לנו את מה שהנפש שלנו צריכה. והנפש שלנו, אתם יודעים, היא לא מדברת, אבל היא משמיעה את זה בכל מיני צורות, לפעמים בכאבים, לפעמים באי-נוחות, לפעמים במחשבות שמטרידות ומפריעות, היא מגיעה אלינו בכל מיני וריאציות. ובשביל זה יושב השיעור הזה, שהוא נותן בדיוק את המקום, המקום הזה שאנחנו צריכות כל אחת לעצמה, כמי שמנהלת בית. אז קודם את השיעור הזה אנחנו נקדיש לאיתי החייל שלנו המקסים, איתי בן עידית, שיהיה לו רפואה שלמה. אמן, אמן. בעזרת השם גם לשחר בנילי. לכל החיילים שזקוקים היום. שלום, שלום, רפאל בן? אבלין. שיהיה רפואה שלמה. וכל השבועים, שהשם ישיב אותם הביתה בבריאות איתנה. כולם, אמן, ובעזרת השם, שיהיה בשורות טובות לכולם. אנחנו בשבוע שעבר התחלנו ללמוד מכתב מדהים של הרבי הרייץ, הרבי הקודם של חב"ד. הרבי הקודם זה אומר חמו של הרבי. הוא כתב את המכתב הזה לאישה שככל הנראה הייתה קצת מתוסכלת מחיי המשפחה שלה, מהחיים הזוגיים שלה, והרבי כותב לה פה מתכון לחיים טובים. המתכון הזה הוא טוב לזוגיות, אבל אני חושבת שהוא טוב לכל אדם באשר הוא, בכל מערכות היחסים שלו. ואני אומר משהו נוסף, אדם לעצמו. כי גם אנחנו עם עצמנו, יש לנו מערכת יחסים שלמה. אז גם אנחנו עם עצמנו צריכים הרבה פעמים את הכלים האלה. והתחלנו ודיברנו שהמכתב הזה הוא מכוון, ערב טוב, המכתב הזה הוא מכוון כנגד עשרת הספירות, והסברנו שעשרת הספירות זה עשרה כוחות שמנהלים אותנו קודם כל פנימה. אני אעשה ככה סקירה ממש ממש קצרה, כי כל דבר אני יכולה לדבר עליו עכשיו שיעור שלם, ואני רוצה באמת לגעת בלב השיעור. אז יש לנו 10 ספירות, יש לנו 3 ספירות שהם במוח שלנו. מחשבה, חוכמה, בינה ודעת, חב"ד. הם זה המוחין שלנו, זה מה שמנהל לנו את המחשבות שלנו, את המוח שלנו, את האינטלקטואל. יש לנו את הרגשות שלנו. 6 הרגשות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד. אני עושה בכוונה משולשים, כי חוכמה, בינה ודעת. יש לנו פה ימין, שמאל ואמצע, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, ולמטה מלכות. רק ככה, בשביל להבין את התמונה, מלכות בעולם הקבלה זה האישה. למה אישה היא מלכה? כי האישה היא מקבלת מהכל ויוצרת. היא מקבלת מכולם, היא מקבלת מכל הספירות, וזה מה שאנחנו רואים בחוץ, זה האישה. האישה היא בסוף שמה את המגש על השולחן. היא לוקחת את כל המרכיבים ומייצרת עוגה. ומכינה משהו, ילד, לא רק עוגה. היא מכינה עולם, חיים. אז האישה היא נקראת מלכות, אבל אנחנו עוד בעזרת השם נעריך בכוחה של האישה ונבין למה היא מלכה. למה היא מלכה? שהדבר הכי, שאני כל הזמן נתקלת בו במקום הזה שאומרים לי, וואו, אצלכם אנשים, אני נתקלתי בזה באמת כל כך הרבה פעמים שאומרים לי, אצלכם אנשים הם
מכונת לידה, זה מה שאתם. בעולם הדתי החרדי, כן, זה הכוונה שלי. הרבה פעמים אני נתקלת במין גישה כזאת שלא מכירה את מקומה של האישה ביהדות, וביהדות האישה היא מלכה. האישה היא הכתר של הבית. אבל בעזרת השם אנחנו עוד נדבר על זה. אז התחלנו לדבר על המכתב הזה. ובמכתב הזה הרבי כותב לאישה הזאת, יפה, הרבי כתב לה, אתם יכולות עכשיו אם יש לכם עת, גם לסמן את הספירה שאנחנו נקרא, מי שיש לה עת, וזה מעניין אותה, כי אני חושבת שבאמת, בנות, זה מכתב מאוד יסודי. אני ככה אציין שאני למדתי את זה אצל הרב הרד, לי אין את דפים, אם אפשר לראות שתיים ביחד כדי שמאחורה הם יוכלו לראות. מה שלומך? וואי, בדיוק חשבתי עליי. אמרתי, מה קורה עם אורלי, לא הגיע מאז, אז ברוכה הבאה. אז אם אפשר ככה לראות, אם אתם קרובות, שתיים ביחד, כדי שגם מאחורה יהיה להם דף. בואי אורלי, את יכולה לשבת פה. חברות. אז כמו שאמרתי, אני למדתי את החומר הזה אצל הרב הרד, אז ככה כל הזכויות שמורות לו, ואני רוצה באמת, כמובן שיש פה דברים שאני מלמדת בהתאם לעולם הנשים ולעולם שאני נמצאת בו, כי זה היופי בתורה שלנו, שאנחנו קוראים את זה איך שאנחנו קוראים את זה, ואנחנו מבינים את זה במקום שאנחנו נמצאים בו, וכל לימוד והוראה בתורה שלנו, כל שנה אנחנו קוראים את אותה פרשה, וכל פעם אנחנו קוראים אותה אחרת. זה היופי של התורה, לכן היא אינסופית, לכן היא רחבה מני ים. אז בואו נמשיך, ניכנס למכתב הזה, ואנחנו, כמו שאמרתי, נראה איך עשרת הספירות, בעצם הרבי מכוון אותה לתקן פשוט, להכין את הכלים שלה לאור שנקרא אהבה. כי הספירות שלנו הם מנהלים אותנו. יש פה עוד מכתב, אני רואה. אז ככה. לפני נסיעתי מריגה, ביקשתי כמה פעמים לטלפן אלייך, אך את לא היית בבית. אחר כך הייתי עסוק מאוד, ופשוט היה בלתי אפשרי מצידי. להקדיש את הזמן הדרוש לדבר איתך על מה שרציתי לומר לך. אני לא יודעת, אני קוראת את המכתבים של הרבי הרייץ, ותמיד אני מתרגשת מהגישה החמה, לבבית, הכל כך קרובה לאישה, שהוא כותב לה בכזאת ידידות, שזה מדהים לראות אצל רבי בישראל. במילים קצרות אומר לך, שחיי המשפחה דורשים מהאיש, ועוד יותר מהאישה. יתר שימת לב ויחסים כנים של מסירות ועדינות. ודיברנו בשבוע שעבר באריכות איך עדינות מסמלת את העדן, החוכמה שבאה מעדן, שזה מגן עדן, ודיברנו שזה החוכמה, הנקודה הראשונה, והסברנו למה זה עדינות ומה ההבדל בין אדם עדין לגס. מי שלא שמע את השיעור של שבוע שעבר, ממליצה מאוד לשמוע אותו. שזה חייב לעלות בהרבה זמן ואנרגיה, ועל פי תורתנו הקדושה ועל פי שכל הבריא, אין בחיים האנושיים כחיי התורה האמיתיים, היפים והסוציאליים, שאפילו מצוות כיבוד אב ואם מפנה את מקומה אצל האדם במידה מסוימת עבור המצווה של חיי משפחה. אני חושבת שהשיעור של הגברים בפרגולה, עבור המצווה של חיי משפחה. הרבי בא פה ואומר, אין כמו חיי, מי שרוצה חיים מתוקנים, חייב להכניס את חיי התורה והמצוות לחיים שלו. והרבי בא ואומר, אפילו מצוות כיבוד אב ואם, היא פחות, איך הוא אומר, היא מפנה את מקומה בפני הזוגיות. בפני הזוגיות. אני יודעת שזה וואו. כי הרבה פעמים אנשים... זוגיות ואחר כך כיבוד הורים? נכון. איפה אנחנו רואים את זה? במידה
במידה ויש סתירה. אוקיי? כתוב, איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו. למה יפה. למה נשמחה השבת לאיש אמו ואביו תיראו? שאם יאמר לך אביך או אמך תאמר לך, אל תשמור שבת, את שבתותיי תשמורו. אתה לא אסור לך לשמוע על ההורים שלך. אתה חייב לשמוע לדברי התורה. עכשיו בואו ניקח את זה צעד נוסף. ברגע על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו. זה משמעות פשוטה. אדם צריך לעזוב את אביו ואת אמו. הוא צריך באיזשהו מקום להתנתק כדי להתחבר. מה זה להתנתק? חס וחלילה. מהורים אנחנו לעולם לא מתנתקים. מהורים גם אם נרצה להתנתק, לא נוכל להתנתק. גם אנשים שניסו לברוח מההורים שלהם הכי רחוק, זה תפס אותם בסיבוב. כי אי אפשר לברוח מאבא ואמא. על פי הקבלה, גם אבא שילד את בנו ולא ראה אותו מעולם, הביא אותו לעולם באיזשהו גלגול, לא מכיר את הילד הזה, לא ראה אותו משהו נולד, יש לו קשר ישיר לבן שלו ויהיה לו השפעה לבן שלו כל החיים. אני לא מכיר את האבא הזה, לא גידל אותי, לא עשה עבורי, אבל זה אבא שלך. הוא חלק מהבשר שלך. רבנית, הוא חלק מהעצמות שלך. רגע, אוקיי, אז אני ממשיכה. זה הקטע השלישי. חיי משפחה נכונים, על פי התורה, דורשים הבנה. מה זה הבנה? דיברנו על הבינה. יפה, אמרנו שהבינה, ההבדל בין חוכמה לבינה, שהחוכמה זה הנקודה, והבינה זה ההתפשטות, זה הפרטים. אז אנחנו, כשאנחנו רוצים לבנות חיי משפחה נכונים, אם את רוצה לרדת בבית שלך לתוך החיים, את חייבת לרדת לפרטים. איך יורדים? יפה, אני אסביר בדיוק מה הכוונה לפרטים. הסברנו את זה ממש ממש בעריכות, אבל הנקודה של לרדת לפרטים זה להכיר את הנפשות הפועלות. כשאני, הילד שלי בא ואומר לי משהו, ומיד יש לי תשובה, כמו שאנחנו שולפות את התשובות מאוד מהר, כי אנחנו רוצים שהם יהיו שמחים, כי אנחנו רוצים להרגיע אותם, כי אנחנו רוצים להוציא אותם ממקום לא טוב שהם נמצאים, לא, לא תחתוך עם הילד הזה, תנתק. ואנחנו לא יורדים לפרטים, אנחנו באמת לא יכולים לעזור. הנטייה הטבעית שלנו זה לחתוך מהר. אישה היא בינה. לאישה יש יכולת לרדת לפרטים. אנחנו חופרות, נכון? זה החפירות שלנו. החפירות שלנו זה לרדת לפרטים. עכשיו, איך יורדים לפרטים? אז הסברנו בשבוע שעבר שזה על ידי תקשורת, על ידי דיבור, על ידי שיח. אי אפשר לרדת לפרטים ברגע שאנחנו לא פותחים דיונים ושיחות ומרשים לעצמנו לומר את אשר על ליבנו, וגם קשובים למה קורה אצל השני שהוא מגיע הביתה והוא לא מדבר איתך, ואת לא מבינה. ויודעים כמה פעמים אני שומעת נשים שהן אומרות לי, הוא לא מדבר איתי. אני מדברת עם עצמי. הוא בטלפון מאז, מרגע שהוא חוזר מהעבודה, הוא בטלפון, והוא לא מדבר איתי, והוא לא משתף. אני לא יודעת מה הוא מרוויח בעבודה, אני לא יודעת מה הוא לא מרוויח, אני לא יודעת מה עובר עליו בכלל בחיים. בנות, זה דבר שקורה במשפחות הכי טובות. אם אנחנו לא עוצרים את זה, ויורדים לשיחות אינטימיות ולומדים איך לעשות את השיחות האלה, אנחנו בעזרת השם במהלך השיעורים נאריך בזה. עכשיו זה כותרת, אבל בעזרת השם דיברנו על זה בעבר ונדבר על זה שוב, כי תמיד צריך לדבר על זה, כי לדבר צריך הרבה. אז דיברנו שיש כל מיני סוגי שיחות. יש שיחות שנקראות שיחות מסע ומתן. מה שאנחנו עושים כל היום, תביא, תיקח, תקנה, תיקח את הילד לקופת חולים, נכון? זה שיחות מסע ומתן. השיחות מסע ומתן הן לא עושות שום קשר, כי את אותו דבר תעשי עם שותפה לחדר. אם עכשיו היית עם שותפה לחדר, זה היה אותו דבר. מי יקנה את החלב, מי יקנה את הלחם. ואנשים חושבים שזה תקשורת, וגבר יגיד לך, מה הבעיה? אני לא מבין. על איזה בעיה את מדברת? אני מדבר איתה, מה שצריך. הם אפילו לא מבינים שיש בעיה. כי מבחינתם, אני מדבר איתה, יונה לי, יש תקשורת. מה זה תקשורת? יש תקשורת, יונה לי. אבל האישה יכולה ללכת פה עם תפוח אדמה לוהט,
והיא מרגישה שהיא בכלל לא מדברת, והיא מרגישה שהיא חייבת את החברה לפרוק אצלה מה שהיא מרגישה, כי אין לה עם מי לדבר, כי הוא בכלל לא בקטע שלה. אז בנות צריכים ללמד הרבה פעמים תשע קבין של דיבור, אנחנו לקחנו, וגם את הדיבור העשירי גנבנו. אנחנו יודעות לדבר, אישה יודעת לדבר, אבל לפעמים בזוגיות קורה משהו שהאישה מפסיקה לדבר. היא מדברת עם כולם. היא תתפוס את הטלפון, תדבר עם אחותה 3 שעות, 4 שעות, על כלום. ואז בעלה ייכנס הביתה והוא יהיה כמו צל. ערב טוב לכולם. אני ממשיכה. אז כן, בנות, שיח צריך לפתוח ותקשורת צריכים ללמוד איך לעשות, ובעזרת השם עוד נדבר על זה. ואז הרבי אמר את הספירה השלישית, שזה הדעת, מאמץ. ויאמץ את ליבו. דיברנו על זה גם, שהדעת זה ההתקשרות, זה ההזדהות. זה כשיש הזדהות, כשיש הרגשה, זה לא רק שאני מבינה מה שהוא אומר, אני גם מרגישה מה הוא אומר. אני מרגישה את הכאב שלו. מה זה? שיש אמפתיה. אני יוצאת מעצמי. אני מפסיקה להתרכז בעצמי, והגית בו יומם ולילה, אנחנו הוגים בעצמנו. אנחנו מאוד מאוד מרוכזים, וזה הדבר הטבעי שלנו, ודיברנו שאנחנו צריכים לעשות מאמץ, לצאת מהטבע שלנו ולהתרכז בו. להתרכז בילד המתבגר שלך. להתרכז. אנחנו לומדים, זה החדר מגן הכי טוב. אל תדאגו. אנחנו נעזור גם לחיילים שלנו לנצח בלימוד התורה שלנו. בלי לדאוג מהזקות, שכחו מזה עכשיו. בנות, בנות, הדעת זה מאמץ מאוד גדול. אתם יודעים שביהדות, אני כרגע לא בשיעור של זוגיות נטו, וכשאני מלמדת זוגיות וגם מיניות, אז כל העבודה היא בחיים הזוגיים, זה לצאת מעצמי ושהשני ירגיש טוב. מי שרוצה להצליח בזוגיות, זה הסוד בכל התחומים, ואני כרגע לא אפרט את זה. ואני עוברת הלאה. דיברנו והתחלנו לדבר על הספירה הרביעית, ואמרנו ככה, בנות, חוכמה, בינה ודעת, אמרנו שזה במוחין. המחשבות שלנו מולידות רגשות. השבוע היה אצלי איזשהו זוג, והזוג בתהליכי גירושים כבר, הם כבר לקראת הסוף, הם באו, אולי אני אצליח להחיות מתים. ואז, אחרי הרבה שיג ושיח, האישה אמרה לי, אבל אני לא אוהבת אותו. הוא יודע שאני לא אוהבת אותו. אני אומרת לו את זה בפנים, אני כבר לא אוהבת אותו. נגמר לי כל הרגש. אז מה יש לי עוד להתאמץ, כאילו? זה רק לפרק את החבילה. ואז אמרתי לה, אני לא שאלתי אותך אם את אוהבת אותו. את יודעת למה לא שאלתי אותך? כי ברור שאת עכשיו לא אוהבת אותו. למה? כי רגש הוא תולדה של מה שאת חושבת. אז אם יש לך מחשבות שליליות על הבן אדם, אין סיכוי בעולם שאת אוהבי אותו, כי את בן אדם. אז אני אפילו לא שאלתי אותך את השאלה הטריוויאלית הזאת, את אוהבת אותו. מבחינתי ברור לי שאת עכשיו לא אוהבת אותו. והוא כאילו היה כולו אהבה אליה, כי הוא כל כך רצה לחזור, והוא כל כך היה שם, אבל היא לא הייתה שם. והוא כבר בראש שלו בנה תזה של מחשבות טובות עליה, ושם כאילו את הרע בצד. אז פשוט את רואה, וגם הוא היה במצבים שהוא רצה לפרק, כן? ופתאום התהפך אצלו הסיפור, ופתאום הוא חושב עליה טוב, והוא לא מפחד לאבד אותה, ורגש האהבה מתעורר. זה הנס, שכל כך הרבה זוגות, כל כך הרבה זוגות מרגישים, ובנות זה דבר מאוד מאוד טבעי, אין מה להיבהל מזה, שפתאום הרגש לא אותו דבר, הוא לא נמצא שם. אין מה להיבהל. אם נעבוד על כל הכלים האחרים, כמו שאמרנו בשבוע שעבר, אנחנו רואים שבמכתב הרבי לא כתב את המילה אהבה.
כי אהבה זה האור שבא אחרי כל הכלים. אהבה היא כולה אור. אז אם תעשה את כל הכלים האלה, בוודאי ובוודאי שהאהבה תגיע. ואין ספק שהיא תגיע. אין ספק שהיא תגיע, כי בכל, אצל כל זוג בריא, אני אומרת עוד פעם, אצל זוגות שאין אלימות, אין דברים של בעיות נפשיות, אין דברים מורכבים, אם הם ילכו עם הכלים האלה, תהיה שם אהבה. זהו. אין, לא יכול להיות משהו אחר. אוקיי? זה פשוט עובד. אבל בואו נראה מה זה דורש מאיתנו. אחרי שראינו שכשאני חושבת עליו, ואני מתבוננת בפרטים, איך הכרתי אותו, כמה טוב היה בו שרציתי אותו, אני גם מתחילה להרגיש את זה. הדעת זה כבר ההזדהות, זה כבר האמפתיה איתו, זה כבר חיבור אליו. והאדם ידע את חווה. זה חיבור נפש בנפש. מתחילות להיוולד רגשות. בואו ניקח את זה במשהו שלילי לרגע. ברגע שאני אחשוב עכשיו על איזה בן אדם שעושה משהו לא טוב, איזה רגש מיד ייוולד? שלילי. שלילי, כעס. אני אחס עליו. יהיה בי תחושה של עוינות כלפיו. מה זה צריך להיות? דחייה. ברגע שאני חושבת על האדם משהו שלילי, זה הרגע שנולד לי. ברגע שאני חושבת על האדם משהו חיובי, ואז בא הרבי ואומר, חיי משפחה דורשים מסירות. התמסרות זה חסד. חסד, איש החסד הכי גדול היה אברהם, וזו הספירה הרביעית, החסד זה... מה זה? מה זה מסירות נפש, בנות? מה זה נפש? מה זה מסירות נפש? נפש זה למסור את הרצון. למסור את הרצון. למסור את הרצון זה מסירות נפש. הרצון של האמא עכשיו לישון, והיא קמה לטפל בילד שבוכה באמצע הלילה. זו מסירות נפש. הרצון של האמא עכשיו חופש ללכת לים, להירגע, והיא יש לה בבית עבודה בלי סוף. הרצון של האמא ביום שישי ללכת לבית קפה אולי, והיא פה עם הילדים צריכה להכין שבת ואת כל מה שהיא צריכה לעשות. בבית יהודי צריכה להיות המון מסירות נפש, לא רק מצד האישה, מצד כולם. החסד שצריך להיות בבית הוא צריך להיות בכמות הכי גדולה. החסד, הנתינה, הרגש, החיובי, האהבה, שעוברת דרך הנתינה הזאת, וכתוב כך, מתן אדם ירחיב לו, ולפני גדולים ינחנו. מתן אדם. כשאדם נותן, והוא נותן את עצמו, מה קורה? השם ירחיב לו. מתן אדם ירחיב לו, ולפני גדולים ינחנו. אדם שנותן. מתן אדם, השם מרחיב לך, שתדעי, ברגע שאת נותנת, אם אישה נותנת בתחושה, כמו שאנחנו מדברים על זה כל הזמן, שהיא הקורבן של הבית, אז היא לא נותנת. היא נותנת, אבל היא חמוצה. היא לא שם. אדם שנותן במסירות, הדברים ייפתחו לו. הרגשות שלך יהיו בריאים יותר. הקשר שלך עם בני המשפחה שלך יהיה טוב יותר. הקשר שלך עם כל מי שאת רוצה. עצם הנתינה מרחיבה לבן אדם את הכלים וגם את הכלים הגשמיים. ולפני גדולים ינחנו. הקדוש ברוך הוא ישים את האדם הזה שנותן לפני גדולים. הוא יתעלה בכל המעלות, הגשמיות והרוחניות. נתינה שאישה רגילה לתת. בנות, אישה צריכה לתת אם היא רוצה ואם היא לא רוצה. למה שלא תעשי את זה ברצון? הרי זה המסירות נפש. אני לא צריכה, חייבת. אני לא רוצה שתעשי את זה כי את חייבת. את לא חייבת. אפשר לקחת מנקה, אפשר לקנות אוכל בקייטרינג, אפשר לאכול כל יום טוסט. אפשר. אפשר לחיות עם זה, גם בן אדם יכול לחיות ככה עד גיל 100. השאלה איזה בית יש לו? איזה אווירה יהיה בבית? אבל אם זה לא בסדר מדי פעם, בטח שזה בסדר. בטח שזה בסדר. אני רוצה אישור. זה חיים לך. אתה עושה את זה, זה חיים
אינבל, אינבל, הכל בסדר, הכל בהתאם לנסיבות. כשאני קונה אוכל מוכן, אז אני כאילו אומרת, אני בטוחה שיהיו בריאים, את אורחת מעל להכל. אינבל, אנחנו יודעים מה את עושה, ועם קטנטנים בבית. תראי, תראי, קודם כל, אני אומרת עוד פעם, אין לי שום בעיה עם קייטרינג, ואין לי שום בעיה שאישה תיקח לעצמה הפסקה, ותצא, ותלך עם חברות למסעדה, ותלך עם בעלה למסעדה, ושתקנה ותפנק את עצמה לבריאות אלף פעמים. אבל צריך שיהיה בית עם אווירה. כשאנחנו עושות הפרשת חלב, כל אחת יודעת, כשאת נכנסת לבית שיש בו אוכל, ושיש בו ריח של אוכל, ושיש בו אפייה, יש אוויר אחר בבית. יש אווירה אחרת בבית. זה שמדי פעם אישה קונה, למה לא? לבריאות. שחררי, אישה לא חייבת לנקות, יכולה לבוא מנקה ולנקות, הכל בסדר. אישה לא חייבת לעשות... וגם אם תגידי לי שזה בסדר, אני אפשר... לא, לא, אני לא אגיד לך, כי מה אני אגיד לעצמי? אני לא אגיד לך, כי אני חושבת שאנחנו היום מוגבלות בכוחות שלנו, אבל כל אחת צריכה לבחור במה להשקיע. במה להקל? יפה, גם במה, בנות, גם לבחור במה להשקיע וגם במה לקחת עזרה. ואישה צריכה לעמוד את הכוחות שלה, אנחנו כבר נדבר על זה גם, זה עוד, עוד תכונה שהרבי ישים פה עוד רגע. זה גם תכונה שאישה לא יודעת. יפה, אישה שלא יודעת, אנחנו עוד מעט נדבר על זה בדיוק, זה כבר במקום השישי, אבל עוד מעט נגיע אליו, אבל זה מקום, זה מקום שהוא חייב לדעת, לא רק לבקש עזרה, גם לדעת לעמוד את הכוחות שלך, ולשתף את המשפחה, ולהכניס את כולם לתוך החבילה, אנחנו בתחילה מאוד גיבורות חיל, ויכולות לעשות הכל, אבל בסופו של דבר, כל אחת שמגיעה קצת לגיל, שמתחיל לגרד לשעון, אז היא מרגישה את הגוף שלה שהוא אומר לה, גברת, את לא בדיוק יכולה לעשות כל מה שאת יכולה, תנשמי, תקחי עזרה. שום בעיה עם עזרה. זה לא מה שאני מתכוונת. אני מתכוונת שלבית, כתוב שמשיח יגיע, כתוב והריחו ביראת השם, הוא יריח. תמיד אני אומרת שלבית יש ריח. רואים בית שיש בו אישה מתפקדת, או שבבית אין אישה מתפקדת. את רואה את זה בשנייה שאת נכנסת, את לא צריכה הרבה. יש בית עם אימא מתפקדת. השם ירחם כשאימא לא מתפקדת. באמת השם ירחם. זה ניכר בכל פינה בבית. ולכן, בית שיש אימא מתפקדת, אז כן, צריך שיהיה, צריך שיהיה כמה פעמים בשבוע סירים על הגז. כן, צריך שיהיה סירים, צריך שיהיה ריח של חידוש בבית, התחדשות, שכל פעם יש משהו אחר, שהילדים רואים שאת משקיעה בהם. יש בזה חשיבות מאוד מאוד גדולה. זה לא, בנות, עוד פעם, כל זה, אם את עושה את זה בשמחה, אם זה בשבילך עול, ואם זה בשבילך מצוקה, ואת מרגישה מסכנות וקורבן, זה לא נתינה, זה לא מסירות נפש. הילדים שלך יגידו, אמא, תכיני חביתה ותחייכי. הכל בסדר, לא צריך כלום, אני לא צריך פה את כל ה-18 סלטים האלה. אם את בלי שמחה, זה לא שווה. אז נשים שיושבות בערב שבת, בשולחן שבת כמו סמרטוט, אז זה לא שווה. אנחנו חייבים לאסוף את עצמנו. חייב להגיע הרגע הזה שהמסירות, זה גם חלק מהמסירות נפש. מי לא רוצה בערב שבת להיכנס לישון? והמסירות נפש זה לקום ולחייך, ולהקשיב לילדים מה שהם מספרים, ולהביא סיפור הביתה מהשיעור לילדים, ולהכניס לבית אווירה של שמחה, כדי ששולחן שבת יהיה שולחן שבת. זה דברים שרק אנחנו, האימהות, יכולות לעשות. ולכן, זה מסירות נפש, זה גם דורש המון מסירות נפש. זה כמו שתמיד הייתי אומרת לנשים, אם את מרגישה שאת לא יכולה לספר את הסיפור לילד בערב, לכי לכלים ותשלחי את בעלך לסיפור. שתפי את כלים, הכלים לא יריבו איתך, לא יעצבנו אותך. שתפי אותם בנחת, תני לבעלך את הרגע הזה. את עשית אמבטיות, את עבדת, תני לו את הרגע הזה. המקום הזה, בנות, שדורש מאיתנו, כן, אחרי שאת גומרת את כל היום, אחרי לשבת לספר סיפור, רק שישן, נכון? אנחנו כל כך מכירות את זה. כאילו, אני רוצה את השקט הזה, אני צריכה את הכוס קפה שלי.
אני זוכרת את הימים האלה, היום אני כבר בימים אחרים של ילדים יותר גדולים, אבל אני כל כך זוכרת את הרגע הזה שאת רוצה לראות את הילדים ישנים, ומבחינתך אני אימא טובה, כשהם ישנים והבית מאופס, הגעתי לשיא החלום שלי. ושמה פתאום נדרש ממך שוב פעם מסירות נפש. שוב לאסוף את עצמך, שוב לשבת לספר סיפור, שוב להגיד איתו קריאת שמה ולא לשים אותו ככה לישון, שוב לדאוג שהוא מכין נטילת ידיים. כל הדברים, ומצחצח שיניים, כל הדברים הקטנים האלה שכבר לא בא לך לעשות אותם. אבל בית נמדד בדברים הקטנים האלה. בית לא נמדד בדברים גדולים. בית נמדד בצחצוח שיניים. שמה הוא נמדד. לא בדברים גדולים. בילד שהלך לישון עם נשיקה. אני תמיד סיפרתי לכם את זה שהייתה לי שכנה מדהימה. שבבוקר היא הייתה מוציאה, הייתי גרה ברחובות. והייתה שם אישה תימניה מדהימה. לא יודעת, היה לה בלי עין הרע בית מלא ילדים. וכל בוקר הם היו יוצאים כולם בשיירה, כולם מסודרים כאלה, מסורקים, פיקס. היא הייתה יוצאת ומברכת ילד ילד עם המבטא התימני. אתם יודעים מה? ואז לא היה לי ילדים. כל אמרתי, וואי, ככה אני רוצה. ככה אני רוצה. שכל בוקר אני אברך את הילדים בכזה נחת, נחת תימני כזה, אתם יודעים? וואי, זה היה משהו שאני לא יכולה לשכוח אותו. ממש לא יכולה לשכוח אותו. והרבה פעמים בבוקר שאני מוציאה את הילדים שלי, אני רגע נושמת ונזכרת בה. נזכרת באותה אישה שהיא אפילו לא יודעת שהיא מסמלת לי מודל. אני לא חושבת שהיא יודעת שבכלל הסתכלתי עליה, אבל הייתי מסתכלת עליה. אז ככה, המסירות נפש, כן, זה הדבר הקטן הזה, שהאימא מוציאה את הילדים מבית ספר ונותנת להם נשיקה ומברכת אותם ביום טוב. הרגע הזה, הרגע הזה, שאת רוצה כבר לסגור את הדלת, או לרוץ לעבודה, או לא יודעת, כל אחת איפושהי בעולם שלה. שמה נמדד המסירות נפש. איך אני אוספת את עצמי? ועושה את מה שצריך. ואז הרבי בא, לסבלנות, איזה מידה זאת סבלנות? מה אתם אומרים? לסבול, מה זה? גבורה. אז אמרנו שיש לנו חסד, צד ימין, גבורה זה צד שמאל. למה סבלנות? איזהו גיבור? הכובש שתצרו. מידת הסבלנות שנדרשת בחיי נישואין, הגבורה שנדרשת בחיי, גבורה בחיי נישואין זה לא לשלוט, אמרנו. זה לא לשלוט באף אחד, זה לא גבורה. זה הצלחתי להתגבר עליו, אבל אני לא גדולה פה. הגבורה האמיתית זה היכולת שלי לכבוש את היצר. מה זה אומר? מה זה אומר? להבין שכל שינוי דורש תהליך. אין שינוי שהוא לא תהליכי. הדבר הזה צריך בנות. מסביר לנו הרבי שיש שתי סוגי חוכמות. יש חוכמה גלויה ויש חוכמה סתומה. מה זה החוכמה הגלויה? חוכמה גלויה זה לדעת את האמת הפנימית והחיצונית של הדבר. זה לדוגמה, אני עכשיו מגיע אליי זוג לטיפול, ובהרבה מהמקרים לכל אחד יש איזה שיעורי בית לעשות. ואז הבעל מקבל איזושהי משימה לעשות, ואומרת לי האישה, אני אומרת לך שהוא לא יצליח. אני אומרת לה, תני לו צ'אנס. היא נותנת לו צ'אנס, והיא מתקשרת אליי ואומרת לי, אני אמרתי לך שהוא לא יעמוד בזה. אמרתי לה, בואי תספרי לי מהרגע שהגעתם. כמה פעמים הוא אמר לך מילה טובה? אומרת לי, בימים הראשונים, כל חצי שעה. אוקיי. ומה קרה אחר כך? אחר כך הוא חזר לסורו. מה אחר כך? ברור. אמרתי לך שזה לא יחזיק. פה זה בדיוק לחתוך תהליך. זה המקום. אם אני לא אהיה סבלנית, ואני אתן לבן אדם ליפול, שבע ייפול צדיק וקם, אני לא אסתכל על התהליך. בנות, תחשבו על ילד שמתחיל ללכת. תינוק שמתחיל ללכת. כמה פעמים הוא נופל?
אם אמא שלו תגיד, וואי, אני מפחדת שהוא יקבל מכה, אני קושרת אותו לעגלה. צודקת? לא. עכשיו, כמה פעמים הוא נופל אחרי שהוא למד ללכת? עכשיו הנכדה שלי למדה ללכת, היא כל היום נופלת. כל היום נופלת. וצריך לתת לה ליפול ולקום, וליפול ולקום, וליפול ולקום, שבעזרת השם תלמד ללכת. אבל בתהליכים נפשיים אין לנו סבלנות. הוא לקח על עצמו לא לאכול בלילה. נפל. אל תתקי לו פה בגרון. תני לו. תני לו בתהליך שלו, זה לוקח לו את הזמן שלו. החוכמה הנסתרה היא לדעת שיש טוב בתהליך, שהתהליך הוא חשוב, שגם הנפילות בתוך התהליך הן בסדר גמור, שכל שינוי בחיים הוא במילימטר, את לא יכולה לשנות דברים במהירות. אנשים בטוחים שהם יבואו לטיפול זוגי, ולמחרת הם יקבלו מלאך בבית, עם כנפיים. זה לא עובד. היא בטוחה שהיא מלאכית, לפני שהיא באה. חברות יקרות, אנחנו גם עם הילדים שלנו, צריכים רגע לנשום כשאנחנו מדברים על תהליך. יש משהו בתהליך שהוא מאוד מתעתע. הוא מאוד מתעתע, והרבה פעמים, הרבה פעמים, המקום הזה שאתה לא סבלן בתהליך, שם אתה מאבד את זה. אתם יודעים שכל ספר התניה שלנו הוא בנוי על משפט, נכון? שזה ספר של בינונים, ואנחנו נלמד אותו בדרך ארוכה וקצרה. ויש משל ידוע, שהיה ילד חכם, ילד ירושלמי, שישב על אם הדרך. עבר אל איזה בן אדם, אומר לו, מאיכן הדרך לירושלים? אומר לו, דרך ארוכה או קצרה? מה הוא רצה? קצרה. אז אומר לו, יש דרך ארוכה וקצרה, ויש קצרה וארוכה. מה אתה עכשיו בוחר? קצרה. אז אומר לו, קצרה, שמע את הראשון, קצרה. התחיל ללכת, ומיד נתקל בסלעים ואבנים ו... חזר אחורה, אומר לילד, זאת היא דרך קצרה, אומר לו, וכי לא אמרתי לך שזו דרך קצרה וארוכה, אבל יש דרך ארוכה וקצרה. והדרך הארוכה והקצרה היא לוקחת זמן, אבל היא דרך המלך. אתה נוסע בכביש כמו מלך. לוקח לך יותר זמן, אבל אתה מגיע בנחת. בתהליכים נפשיים יש דרך קצרה וארוכה. אם אנחנו עושים בום-טרק, אתם יודעים את אלה שחוזרים בתשובה בלילה אחד? כן. לילה אחד. אתה רואה אותם מכף רגל עד ראש? נפלא. יש אנשים שבנויים לזה. אם מיד הם יעשו תהליך פנימי עמוק ולימוד, אין בעיה. אם הם ישירו את זה שם באותו לילה שהם היו באיזה הרצאה של איזה רב שהפחיד אותם, זה לא יחזיק. זה לא יחזיק. הייתה לי דודה שכך כיסתה את הראש והורידה את הכיסוי. היא נבלה, שמה כיסוי ראש. הפחד עבר, פחד זה רגש. מה אמרנו? רגש נולד ממחשבה. המחשבה השתנתה, הפסיקה לפחד. הפסיקה לפחד, הורידה את הכיסוי. זה לא עובד. בן אדם שמכסה, אישה שמכסה את הראש, זה זכות עצומה של הבנה, למה היא מכסה את הראש? מה היא שמה על הראש? מה זה נותן לה ומה המחויבות שלה בזה? יש פה לימוד עמוק, לא סתם. אבל כל דבר ביהדות יש לו לימוד. כל דבר ביהדות צריך ללמוד אותו. ואם אני בסבלנות עם החיים, גם בדרך שלי מול הקדוש ברוך הוא, וגם בדרך שלי מול המשפחה שלי, כשבן אדם כובש את יצרו, כובש את יצרו, הרבה פעמים יש לנו מה לומר ומיד, ואנחנו קוטעים תהליכים באיבם. אנחנו לא נותנים לתהליך לקרות, כי אנחנו חותכים אותו. אז מה קורה? אז בן אדם אומר, יאללה, אין לי סיכוי. כמה פעמים תלמידים, מורים עושים את זה לתלמידים בבית ספר? אתם יודעים כמה פעמים? אתם יודעים כמה זה עצוב? ילד שמגיע בתחילת השנה,
כל הילדים מגיעים עם מחברת חדשה, וכולם מגיעים בהתרגשות. לא תמיד המורים אשמים, כן? חס וחלילה, אבל יש לי המון הערכה למורים. מי שהיום הורה, מגיע לקרדיט. אבל הילד מגיע עם דף חדש ומחברות חדשות, והחלטה שהשנה יהיה אחרת. מה קרה? משפט אחד לא במקום, מאיפה שהוא, מחזיר אותו מיד לאמצע שנה שעברה, לקיוס כשהוא היה, לשיא הבלגן, תוך דקה הוא חוזר להיות מה שהוא היה. זה פשוט מפחיד איך שזה קורה. אני סיפרתי לכם שהייתי בתחילת ההוראה שלי, הייתי מורה בכיתה ב', שנה שנייה בהוראה, אני מגיעה לכיתה ב', ויום הראשון ללימודים כולם יושבים, נגמרת התפילה, נעמד מאור החמוד, נעמד ויוצא מהכיתה, חווה ילד כזה, מתוק הגלגל כזה, נעמד, מתחיל ללכת. אני אומרת לו, היי מאור, לאיפה אתה? אז הוא אומר לי, כל הכיתה עונה לי במקלה. המורה, את לא יודעת? הוא יוצא מתי שהוא רוצה. כאילו, איך את לא יודעת? מאור מנהל פה את הכיתה. ואני זוכרת את עצמי, הייתי ממש בתחילת הדרך, ככה מפעילה מהר, מה לעשות עכשיו, אני כזה דבר לא אתן לו. תפסתי אותו וקירבתי אותו, אמרתי לו שלא, זה לא מתאים, מכאן הוא היה ילד שצמח, אבל מה שאני רוצה להגיד, זה דבר אחד, זה כל הכיתה הכניסה אותו מיד לדפוס ההתנהגות שהמוכר וידוע. וזה מה שאנחנו עושים גם בבית שלנו. זה כמו שאנחנו אומרים לילד העקשן, הכי מצחיק, כשאני רואה אנשים שיש להם תינוק בן חצי שנה, עושים לך איזה עקשנו. והייתם פעם תינוק לא עקשן? אני לא מכירה. אז מה זה תינוק עקשן? אתם יודעים איזה קשה לומר כזה דבר? אתם יודעים כמה זה מסוכן לשים עליו כזאת מדבקה? אז הילד העקשן הזה, שכל הזמן אומרים לו שהוא מתעקש, הוא מחליט יום אחד לא להיות יותר עקשן. ואז פתאום הוא מגיע לאיזושהי סיטואציה שהוא רוצה לעמוד על שלו. וזה אפילו זכותו. זה אפילו זכותו. ואז קוראים לו, נו, ברור, זה ההתנהגות שלו. מיד מחזירים אותו, לאן? לדפוס הקבוע, לדפוס הידוע, וככה אנחנו חותכים תהליכים. וזה אותו דבר באנשים שיש להם פחדים, באנשים שיש להם כל מיני מחסומים, הם רוצים לשבור את המחסום, ומישהו מחזיר אותם. את לא עולה במעלית, נכון? אבל אני כבר עולה במעלית. אז עכשיו אמרת לי, את לא עולה במעלית, אז אני לא יעלה במעלית. אני לא יכולה להגיד לך שאני עולה במעלית. כי את מכירה אותי עולה במעלית. ועכשיו גם להתמודד עם המעלית וגם להתמודד איתך, זה too much בשבילי. וזה מה שקורה לנו, ולכן הרבי בא ואומר את זה. סבלנות. סבלנות, כוח הגבורה, כוח השליטה, כוח המקום הזה שאת נושמת ואת נותנת לתהליכים לקרות. שאם את, הילד שלך רוצה לקום מוקדם, והוא אומר לך, אמא, אני מהיום אקום מוקדם, ואת קונה לו שעון מעורר, והוא רוצה לקום מוקדם, והוא קם מוקדם ביום הראשון, וכבר ביום השני הוא לא קם מוקדם, או שאפילו כבר ביום הראשון הוא לא קם מוקדם, ואת רצת אתמול לקנות לו שעון, להחליף לו פלאפון, שיהיה לו שעון, לא יודעת מה עשית. שם אנחנו צריכים לבוא ולהגיד לו, אתה באמת רוצה את זה, נכון? אני יודעת שאתה רוצה את זה, אני אעזור לך להצליח. אני אעזור לך להצליח. ולא להגיד לאבא שלו בטלפון, עזוב, הנה עוד פעם הוא קם מאוחר. גם אם לא אמרת לו את זה, שרפת את התהליך, זהו. אחר צריך איזשהו סיפור אחר כדי להתחיל את זה מחדש. בנות, וזה מה שקורה לכולנו במהלך כל החיים, ולכן הדבר, בין הדברים החשובים ביותר, אני חושבת באמת, החשובים ביותר, זה היכולת הזאת להיות גיבור שכובש את יצרו. להשתמש בגבורה ולהשתמש בהבנה, בחוכמה הנסתרה, שעל פי הקבלה זה החוכמה הנסתרה, היכולת הזאת באמת
לתת לתהליכים להתרחש, לא לחתוך אותם. יש לכם שאלות משהו בנושא הזה, או שזה ברור כל כך? שאלות? ברור. טוב. אז אנחנו נעבור לבא. רק הסבלנות כנגד הגבורה? כן. כן. הסבלנות... כן, זה לא רק... זה היה משהו מאוד קשה. זה לא משהו פשוט. לעבור אותו, לעמוד בו. שימי לב שזה מגדל. שמה לב איך שכל דבר נבנה על השני. והסבלנות, הגבורה, הכוח הזה. אנשים חושבים שגבורה זה דבר שלילי. גבורה זה דבר מאוד חיובי בבית. בית בלי גבורה, בלי גבולות, בלי כל המקום הזה הוא לא בית, כן? זה מצד אחד. מצד שני, אני לא מדברת עכשיו לעשות גבולות, לא. אני מדברת אני להתגבר, אדם לעצמו. ואדם לעצמו זה הכי קשה. יותר קל לנו לתת גבולות למישהו אחר, להסביר למישהו אחר. אז בא הרבי ואומר, יש לנו ברגשות שלנו חסד, שזה המסירות, גבורה, שזה הסבלנות, ובאמצע יושבת התפארת. והתפארת, מסביר את זה הרבי פה, בטוב לב. לב טוב. כמה חשוב לב טוב, אתם אומרים? הכי חשוב, לב טוב עולה על כולם, נכון? אומר את זה במשנה בפרק ב', לב טוב. תודה יקרה, תודה רבה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. תודה אדר. הכוס הזאת היא רוקדת, אבל היא מהממת. הגיעה בזמן. בנות, אתם זוכרות שלמדנו בשיעורי התניה שלנו. מדוע הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? מישהי זוכרת את הסיבה שלמדנו, למדנו פרק שלם, למה השם ברא את העולם? מה הסיבה? מה קרה? מה היה חסר לו? לשכון. לשכון. יופי, נתאבה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. הקדוש ברוך הוא הייתה לו תאווה, רצון, שיהיה לו פה למטה בית. דירה, זה הסיבה. בשביל זה הוא ברא את העולם, ברא אותנו. נתאווה, מה זה נתאווה? זה תאווה, תאווה לא שואלים שאלות. השם רוצה. הוא רוצה את העולם הזה שיהיה לו פה דירה למטה. אבל יש עוד סיבה שכתובה בקבלה, למה השם ברא את העולם. והסיבה שכתובה בקבלה, כי טבע הטוב להיטיב. הקדוש ברוך הוא, הטבע שלו זה להיטיב. אז הוא ברא את העולם כדי שיהיה לו למי להיטיב איתו. אנחנו לא רואים רק טוב, נכון? אנחנו לא רואים רק טוב. לצערנו אנחנו נתקלים לא מעט בדברים קשים, כואבים, שאנחנו אומרים, בשביל מה זה אבא? מה? אנחנו היינו מוותרים על זה, לא רוצים אפילו לשמוע את זה. באמת, רק אתמול איבדנו פה חייל מאשדוד צדיק. כן. כל כך הרבה דברים שכואבים לנו, כואבים לנו באמת, ואנחנו רוצים, אבל זה כרגע לא הנושא, אבל טבע הטוב להיטיב. מה שאנחנו רואים בעולם הזה, זה טוב. אנחנו מתפללים שהטוב הזה יהיה, איך שכתוב בחסידות, למטה מעשרה טפחים. מה זה אומר? שהטוב הזה יהיה שאני רואה שהוא טוב. אל תסבירו לי שהוא טוב, אני רוצה להרגיש שזה טוב. טוב שאנחנו קוראים לו טוב, במילים פשוטות. גם ברא לראות טוב? כן, זה... אנחנו לא יכולים לראות... רגע, אני רוצה לדייק... אני רוצה לדייק את זה, שחס וחלילה לא נהפוך להיות מזוכיסטים. אנחנו לא יכולים לראות את צרה אצל מישהו אחר ולהגיד זה טוב. למישהו אחר אנחנו צריכים להגיד, הקדוש ברוך הוא עד מתי יראה אותה לעם הזה? מה זה? 700 חיילים? עד מתי? עד מתי? אנחנו לא יכולים לא לצעוק את זה, הלב שלנו צועק את זה.
אני אומרת את זה וכולי צמרמורת. את רק לראות את המספר הזה אתמול, אני פשוט... אי אפשר, אי אפשר. הקדוש ברוך הוא, עד מתי? אנחנו צריכים לצעוק את זה מכל הלב. אבל חס ושלום, חס וחלילה. אין לו עלינו ולא על אף אחד. כשבן אדם מקבל ניסיון, הוא צריך לקבל בזה את הטוב. על מישהו אחר, אל תגיד שזה טוב. אל תנסה לסנגור של הקדוש ברוך הוא. תהיה סנגור של עם ישראל. לא מגיע לשום חייל מתוק כזה שנפצע. לא מגיע לילדים האלה. באמת לא מגיע להם. אני אמרתי לכם את זה, מתי אמרתי את זה, ולא זוכרת למי אמרתי את זה. אבל איתי יום אחד, החייל המתוק שלנו, הוא שאל אותי, למה זה מגיע לי? שבת, זה עוד רואה. אמר, למה זה מגיע לי? לא היה לי מה לומר. מה יש לי לומר? יש לי תשובות? חוץ מלפקוט איתו? אין לי מה לומר. חוץ מלהבטיח לו שיהיה יותר טוב, כי אני סומכת על הקדוש ברוך הוא, לא כי אני רואה את זה בעיני בשר. כואב. זה כואב, אבל כשהוא אמר לי את זה, נחנקתי. נחנקתי. אני לא יכולה ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא כשאני רואה מישהו לידי סובל. זה לא חוכמה. זה לא חוכמה ללמד על מישהו אחר, כן? אבל חס ושלום, כשבן אדם מקבל איזשהו ניסיון, קטן, גדול, הוא צריך לראות בזה את הטוב. גם שזה קשה. וזה קשה לכולם. סיפרתי לכם פעם את הסיפור על אותו רב גדול, שהוא אמר לתלמידים שלו, אדם צריך לברך על הטובה כשם שהוא מברך על הרעה. והוא לימד אותם את זה. למחרת נשרף כל היער שלו. כל הפרנסה שלו הלכה. באו התלמידים ואמרו לו, רבי, אתה לימדת אותנו שאדם צריך לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה. אומר להם, נכון. אז אומרים לו, אז תברך בשם ומלכות. ואז אמרו לו, השדה שלך כולו נשרף והוא התעלף. ברגע שזה אדם נוגע לו, זה כבר לא קל להגיד את זה. לתת הרצאות זה לא חוכמה. זה לא חוכמה. זה מאוד קל ללמד על מישהו אחר, למה זה קרה לו, ולתת הסברים. אין לנו הסברים, אנחנו לא מנסים להיות סנגורים של עם ישראל, של הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים להיות סנגורים של עם ישראל. עם ישראל הוא עם קדוש. עם ישראל מאוד משתדל. יש לכולנו נפילות, וגם למי שלא שומר תורה ומצוות ומפגין בקפלן. הם אנשים טובים, מבולבלים, מסכנים, הם לא יודעים. אנחנו לא נלמד על אף אחד חובה. מה תפקידנו לעשות זה? להגיד לקדוש ברוך הוא די, תביא לנו משיח, תגאל אותנו מהסיפור הזה, כי אנחנו לא מסתדרים. זהו, אנחנו לא מסתדרים. עובדה אנחנו לא מסתדרים. אנחנו גם לא מוצאים פתרונות וגם אין לנו פתרונות. אתה צריך לתת לנו פתרון. לנו אין פתרונות. אז זהו, אז טוב לב. אז הרבי אומר פה, מידת התפארת זה טוב לב. ואתם, בנות, כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, והנה טוב מאוד. מה זה טוב מאוד? טוב זה יצר טוב, מאוד זה יצר הרע. גם את היצר הרע, מי הכניס לנו? קדוש ברוך הוא. הוא שם בנו את היצר הרע. לא אנחנו הכנסנו בעצמנו. לא אנחנו רעים, ופתאום בא לנו לעשות משהו רע. אבא בשמיים שם לי את היצר הרע. הוא נתן לילד שלך את הנפש הבהמית שלו, שאיתה הוא צריך להתמודד. הילד שלך לא בחר בזה. הוא היום צריך להתמודד עם זה, כמו שאת מתמודדת עם הנפש הבהמית שלך. כמו שאני צריכה להתמודד עם הנפש הבהמית שלנו. ולכל אחד יש בהמה אחרת. וכל אחד הבהמה שלו היא לובשת צורה אחרת. אחד הבהמה שלו היא תבוא ותגיד לו, תעשן בשבת. אחד הבהמה שלו תבוא ותגיד לו, בוא נדבר עכשיו לשון הרע. קצת נהנה מהתבלין הזה. לכל אחד זה יבוא אחרת, אבל הוא בא. הוא בא והוא לובש בגדים בהתאם לבן אדם. אז מה זה טוב לב? בנות, למה תפארת היא באמצע? למה היא משלבת את החסד ואת הגבורה? טוב לב זה אמור היה להיות חסד, לא? אתם זוכרות את אימא שהלבישה לכם מעיל כשהיה לכם חם? זוכרות? או זוכרות את עצמכם עושות את זה?
למה אני מלבישה לילד שלי מייל גם כשלא חם? אני כבר לא עושה את זה, אבל בוא נגיד. למה אמא תלביש לילד שלה מייל גם אם לא חם לו? אני לפעמים, אתה רואה תינוק, לא קר לו, והיא מלבישה לו מייל, ולמה היא עושה את זה? שלא יתקרר. מגוננת. מגוננת. היא עושה את זה בשביל? שבילה. יפה. היא עושה את זה בשבילה. את אומרת שלא יהיה חולה, אבל הילד של בן 10 יגיד לך, אמא, אבל לא קר לי. ואת אומרת לו, אני יודעת שלא קר לך. בנו, באיזה בית זה לא קורה? באיזה בית זה לא קורה? תגידו לילדים האלה בגיל 13, כשהם חמים, מזיעים, מתבגרים, שימו סוודר. עד שאין מבול, הם לא רוצים לשים סוודר. הבן שלי רצה ללכת עם שרוול קצר כמעט כל החורף. הבן שלי הגדול היה במוסקבה שנה שלמה, הוא היה שם בישיבה, והוא היה במוסקבה, שלג, הוא מדבר איתי בטלפון, בחוץ שלג, קרח, והוא מסתובב עם חולצה. ואני אומרת לו, שמוליק, סוודר, מעיל. אמר לי, אמא, אין לי דבר כזה. אמרת לו, שמוליק, זה לא הגיוני, שלג בחוץ. אמא, אבל באמת לא קר לי, את לא מאמינה. אמרת לו, לא, אני לא יכולה להאמין לזה. והייתי מנתקת את הטלפון ונשארת מתוסכלת שאני לא יכולה להלביש עליו מעיל עכשיו. בסדר, למדתי לקבל את זה, ברוך השם. אבל מה, למה אני אומרת את זה? כי המקום הזה שלי, לי לא טוב עם זה, לי קשה עם זה. אם היה לו קר, ככל הנראה, היה לובש מעיל, נכון? בחור בן 22, יודע ללבוש מעיל. לא חסר לו מעילים, כן? יש לו במזוודה. אבל הוא לא לבש, כי לא קר לו. עלי בראש שלי זה לא מסתדר לי. וזה באמת מה שקורה בלב טוב. לב טוב צריך להיות איזון. למה? כי הלב הטוב הוא יוצא בדרך כלל למקום שאני רוצה לתת. למה יותר קל לנו לקבל, לתת מתנה מלקבל מתנה? מה יותר קל, סליחה, לקבל או לתת מתנה? גיליתי לכם את התשובה. אה? מה את אומרת, לתת יותר כיף? מה את אומרת, לתת? למה לתת ולא לקבל? גם לקבל זה כיף, נכון? בטח. מאוד. אבל למה לתת זה יותר קל? כי לתת, אתה נותן מה שאתה רוצה, ולקבל, לא תמיד אתה מקבל מה שאתה רוצה. יפה, יפה, בנות. במדינה יש תמידה. במדינה זה נותן לך הרגשה טובה. זה מה שאתה מרגיש, שלא מגיע לך. את מדברת על הקושי לקבל בכלל. יפה. יש קושי כזה, במיוחד לנשים שהן מקבלות, על פי חסידות נקראת האישה מקבל, והבעל משפיע. בכל אופן, לאישה, באופי שלה, הרבה פעמים קשה לה לקבל. גם מילה טובה, אם אומרים לה מילה טובה, מה היא אומרת? אתה לא מתכוון באמת. גם אם היא לא אומרת את זה, היא לא מקבלת את זה. היא לא מקבלת את זה, היא לא משוכנעת. אז, בנות, בלב טוב, יש לנו פה נקודה בתפארת, שצריך לתת בהתאם לצורך של המקבל. האישה אומרת לבעלה, וגם סיפרתי לכם את זה, האישה אומרת לבעלה, תבוא בשעה 8, אני צריכה לצאת לשיעור. בשעה 8 הוא נוסע על תל חי, הוא רואה באמצע הדרך מוכר פרחים. הוא עושה פרסה, כי הוא כבר עבר אותו. עושה פרסה, עוצר, מתחיל לבחור לה כאלה פרחים, כאלה פרחים, כאלה פרחים. והוא חוזר הביתה ב-8:40. עם פרחים ועם חיוך. ומה הוא מקבל? פרצוף תשעה באב, שים את הפרחים שלך. מי צריך את הפרחים שלך? ביקשתי ממך להיות ב-8. הנה, זה טוב לב טוב. הבעל בא ממקום הכי טוב. הכי טוב. אבל מה הוא לא היה ער? לצורך של האישה. הצורך שלי, הרצון שלי היה לשמח אותה. הבאתי לה פרחים, אבל אם זה לא הרצון שלה, זה לא לב טוב. לב טוב זה להרגיש את המקום של המקבל.
זה שתגידי לילד שלך, הכנתי לך עוגת גבינה שאתה אוהב. ובשבוע הבא זה יהיה לילד השני שהוא אוהב עוגת שוקולד. הכנתי לך את העוגת שוקולד שאתה אוהב. כמה שאנחנו נשתדל להיות, וגם לבעלך, הוא לא אוהב את הדג הזה. והילדים אוהבים את הדג הזה. תכיני שני סוגים. ותגידי, לכל אחד מה שהוא אוהב. מה, אני צריכה לעבוד כל כך קשה? כן. זה לב טוב. זה להיות ערה לצורך של המקבל. ולכן זה שילוב של גבורה. כי אני צריך להיות גם במקום לומד. גם במקום קשוב. גם במקום רגיש כלפי השני. אז לב טוב, השילוב שלו והעוצמה שבו זה נתינה, אבל איזה נתינה? למקום של המקבל. מה זה? הכל צריך להיות בגבול. למה זה חשוב לך להגיד עם גבול, אתי? למה זה חשוב? כי אני מבחינתי, אני יוצאת יותר מדי. יפה. לדעתי, אני הרבה פעם אמר, די, אתי, די, לא כל אחד מה שאוהב ולא כותם את כל הדברים האלה. מדהים. אז אני רוצה להגיד לך שזה מה שהרבי בא ומוסיף פה, והוא אומר ככה: לב טוב אמיתי זה לב שהוא ער גם אלייך. מה זה אומר? שהוא ער לפנימיות שלך. את רוצה לעשות אבל את לא יכולה. אם את מתפרקת מזה, אז מישהו משלם פה מחיר, וזה לא המטרה של לב טוב. לב טוב הוא שילוב של חסד וגבורה. רגע, שילוב של חסד וגבורה. מה זה גבורה? גבורה זה עצור. גבול. חסד זה נתינה, שפע, מסירות נפש. עד מתי? בואו נסתכל, דיברנו על זה הרבה פעמים. אברהם אבינו נתן חסד בלי גבול, מה נולד? ישמעאל. באה שרה, שרה הייתה שררה, גבורה. מה היא הביאה לעולם? את יצחק. יצחק הוא גבורה, נכון? מה שרה עשתה? אתה לא תחיה עם הבן שלי. ישמעאל גירשה אותו מהבית. הילד הזה לא ייכנס אליי לשער. זה אמא. זה אמא. היא עושה גבולות. שלא קלים. מה ששרה עשתה, תחשבו מה זה לגרש ילד, ילד. מהבית. תחשבו על הסיטואציה הזאת בכלל. אבל על מה היא נלחמה? לא בשבילה. היא נלחמה על עם ישראל. היא הבינה שהבן הזה צריך להביא את עם ישראל לעולם, צריך לעשות פה ניקיון. היא הבינה שאין ברירה. אני חייבת לעשות ניקיון ולחתוך בבשר החי. והיא עושה משהו, והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, שמע בקולה. תשמע בקולה. לפעמים צריך לחתוך בבשר החי, וזה לב טוב. זה לא מראה לב לא טוב. שלא נתבלבל. נתינה בלי גבול היא לא בריאה. אמרה לי פעם מישהי, מה אני לא נותנת לילד שלי? את זה, וקניתי לו את זה, וקניתי לו את זה, וקניתי לו את זה, ואיך הוא? אמרתי לה, אז מה את רוצה? ברור שכך הוא התנהג. מי אמר שאת צריכה לקנות לו את כל זה? גם אם יש לך כסף. מי אמר שאת צריכה? איפה זה כתוב? תני לו לעבוד על זה, תני לו להתאמץ על זה. למה את קונה לו ככה? אם אנחנו נותנים לילדים בחינם, הם מתייחסים לזה בחינם. אם ניתן לילדים עם גבול, עם טעם, עם מאמץ, מה אמרנו השלישי? מאמץ. אם אין מאמץ, מה אין? אין הזדהות. אין הזדהות עם הדבר, אז הילדים מחליפים את הנעליים כמו גרביים וזורקים, נכון? הם לא רואים את המאמץ שהלך, דרכנית, והבאת, ובדקת. עוד נעל. כמה נעליים יש לילדים במגירה? כשאנחנו היינו ילדים, היה נעל לשבת ונעל ליום חול. ככה הסתדרנו. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לכל העולם הזה שפע, תודה להשם. אבל זה חייב להיות בגבולות של הדבר הבריא והטוב. אז זה טוב לב. אז אנחנו נצטרך לעצור פה, בעזרת השם. יש לנו עוד, בעזרת השם, עוד זמן, תשמרו את הדפים האלה, ואנחנו נמשיך בעזרת השם בנחת. תהיה בשורות טובות.
שבוע נפלא ובשורות טובות לכולם.